איך ישנתם בחודשיים האחרונים? טוב? המזגן עבד? אכלתם? שתיתם? נרגעתם? השכבתם את הילדים לישון? הערתם את הילדים לבית ספר? פעולות מאוד בסיסיות שכבר 8 חודשים אח שלי לא יכול לעשות, ואני לא יודע לדבר ברגש ואני לא יודע לדבר בשקט. נמאס לי! נמאס לי, כי אם יקרה משהו לאח שלי אני ארדוף יום יום אחד ממכם, ואני לא מפחד להגיד את זה. אתם במשך 2.5 חודשים ישבתם בפגרה, והחטופים, מה קרה לחטופים? מישהו יודע? עוד חטופים מתו. אח שלי סובל. 123 חטופים, 128 חטופים סובלים יום יום. איך אני אוכל לגדל את הילדים שלי כאן? איך אני אוכל להגיד כן למילואים? לאיזה מילואים? אני הלכתי לצבא ואני יודע שלא מפקירים אף אחד מאחור.